פרשת השבוע, פרשת תולדות. התורה אומרת, ויעתר יצחק להשם לנוכח אשתו. יצחק ורבקה נשואים 20 שנה. יצחק בן 40, רבקה בת 3, זוג למופת. מתחתנים, מחכים 20 שנה לילדים. ואז התורה אומרת, שמה הם עושים? איך הם יזכו לילדים? ויעתר יצחק להשם לנוכח אשתו. אומרת התורה ויעתר, כותב התרגום מה זה ויעתר? וצלה. הוא התפלל, אבל התפילה שהתפללו יצחק ורבקה, אומר רשי, הרבה והפציר בתפילה. מהפרשה הזו אנחנו יכולים ללמוד מהי כוחה של תפילה. הרבה פעמים יש עיכוב בהבאת הילודה, הרבה פעמים יש עיכוב בזיווג, הרבה פעמים יש עיכוב בפרנסה, וכאן יש לנו פתרון לכל הקשיים. ויעתר יצחק להשם לנוכח אשתו. כאשר האבא והאמא מתפללים, כאשר הבן מתפלל, כאשר הבת עומדת בתפילה, אם זה בקבר רחל, אם זה בהדלקת נרות שבת, אם זה במירון, או סתם באיזשהו מקום בפינה בבית, והיא יודעת, ואדם יודע שהוא עומד לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, שהכל שלו, כל האוצרות נמצאים אצלו, הפרנסה בידיים שלו, הילודה בידיים שלו, ההצלחה בידיים שלו, הכל, יש אוצרות עם מפתחות. כך כתוב בתלמוד במסכת תענית בדף בית עמוד א' למטה, דומה לזה במסכת סנהדרין דף קי"ג, שלכל דבר יש מפתח. בשביל לפתוח צריך לעשות משהו, והמשהו הזה קוראים לו תפילה. אבל מה זה תפילה? תפילה זה כאשר אני יודע שאני לא יכול להביא את הישועה, אלא הישועה נמצאת בידיים של בורא עולם, ואני מבקש ממנו, ואני מתבטל כלפי הקדוש ברוך הוא. כאשר אני מתבטל כלפי הבורא, ואני יודע שהכל בידיים שלו, אני ממשיך להתפלל, ואני מפציר בתפילה, גם אם התפללתי יום, ויומיים, ושנה, ושנתיים, אבל הסוף שהקדוש ברוך הוא נותן, וזה מה שהתורה מלמדת אותנו, ויעתר יצחק להשם, לנוכח אשתו, אומר רשי, הוא התפלל, אבל לא סתם התפלל, אלא הוא הפציר בתפילה. ואז מה היא זוכה? היא זוכה לשני גויים בבטנך, ושני לאומים ממעייך ייפרדו. היא זוכה ליעקב, היא מפספסת בדרך, יוצא ממנה עשיו גם. אבל רבקה אוהבת את יעקב. הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו ללמוד מהדרך הזו של יצחק ורבקה, שכמה שהם היו גדולים, כמה שהם היו קדושים, הם האבות הקדושים והאימהות הקדושות. הם הבינו שאפשר להפוך את הרע לטוב. הם היו עקרים, לפי שיטה אחת אפילו רחם לא היה להם, אבל בכוח התפילה הם קיבלו בית ולד. ככה אברהם ושרה, ככה גם יצחק ורבקה, שמזכה אותנו לדבוק בדרך התפילה לגאולה שלמה במהרה בימינו אמן.